מרגלית זינתי. בכפר פקיעין שבגליל העליון נותרה משפחה יהודית אחת שלא עזבה מעולם את ביתה ושמרה על הגחלת היהודית בארץ ישראל מימי חורבן בית המקדש השני ועד ימינו אנו. משפחת זינתי. מרגלית זינתי, אשר קיבלה על עצמה להמשיך את מורשת יהודי פקיעין, שימרה את בית מגורי המשפחה ואת בית הכנסת העתיק של הכפר. היא הפכה את ביתה למקום עלייה לרגל, לרבבות מבקרים, והייתה לסמל, לחיבור ההיסטורי של העם היהודי לארצו. תעלה המשואה! אני מרגלית זינתי, בת יוסף ומזל זינתי, נרצל למשפחה כהנים, שומרת הגחלת היהודית בפקיעין, מחורבן הבית עד הקמת מדינת ישראל ועד היום. בשעה מסעה זו, לכבוד משפחת זינתי, לכבוד קהילת יהודית פקיעין, לכבוד התנועה הציונית, לכבוד הכפר שלי פקיעין, שחיים ביחד ארבע דתות, לכבוד אהבת חינם, שהשם יברך אתכם, עם ישראל חי, ולתפארת מדינת ישראל. לא עזבו הזינתים, היו פה כל הזמן שאנחנו גלינו. הם היו פה. הם לא ידעו גלות מהי, נדמה לי שרבקה זוהר היא נצר למשפחה, משפחת זינתי מפקיעין. ובכן, למדנו כי בפקיעין הייתה התיישבות יהודית רצופה מימי הבית השני. כיום במיוחד מטופחת ומוחזקת על ידי משפחת זינתי. עד 1938 חיה קהילה יהודית ממש גדולה בפקיעין. במאורעות של פקיעין גורשו היהודים מן הכפר. רובם עזבו לחדרה. וב-1940 חזרה רק משפחת זינתי. עם השנים, התפקיד כשומרי הגחלת נהיה של משפחת זינתי. הם הפכו להיות אפוטרופסים של המקומות הקדושים מטעם המדינה, וכיום הם אפוטרופסים רשמיים לכל דבר. על מערת הרשב"י, בית הכנסת ובית הקברות. אני הולכת לדבר שיחה מאוד מעשירה עם אוריאל רוזנבאום, מנהל מרכז המבקרים בפקיעין. שלום לך אוריאל. שלום לביאה. שלום וברכה. אמור לי, איך הגעת לנהל את מרכז המבקרים בפקיעין? כמה שנים אתה מנהל אותו בכלל? רשמית מרכז המבקרים נפתח ב-2009. אבל סביב הסיפור של מרגלית זינתי ושימור המורשת של יהודי פקיעין, אני כבר הרבה שנים, מעל 25 שנה, מתעסק בזה. כן? זה התחיל כביקור לפני הרבה שנים בפקיעין, בהיותי ממש עוד לפני הצבא, כמבקר שעבר פה. למדתי אז בישיבת הסדר במעלות, סמוכה. כן, וחבר סיפר לי על כפר שגרים בו שתי יהודיות, כפר שהוא בו תושבים שאינם יהודים, דרוזים, מוסלמים, נוצרים, ובתוך הכפר גם מתגוררות שתי יהודיות שהן נצר למשפחה שמעולם לא עזבה את ארץ ישראל. הסיפור הזה מאוד מאוד סקרן אותי, הגענו לכאן, ובביקור הראשון מרגלית פתחה את הדלת כשדפקתי על הדלת של הבית שלה, והייתה נורא נסערת, כי אמא שלה שהייתה שכובה על המיטה הייתה צריכה עזרה מאחות שהייתה צריכה להזריק לתרופה, היא הייתה כבר בת 104, משהו כזה. ומאותה אינטראקציה, מאותו אירוע שגייסה אותי לעזור לאמא שלה ולהביא לפה אחות מיידי, ויום אחרי זה חזרתי ליצור את הקשר, לראות שהכל בסדר, ולאט לאט גייסתי חברים שיבואו לעזור פה בעבודת האדמה, ונקלעתי לסיפור של אישה שחיה פה עם אמא שלה, שהם ברבות ממש אחרי שנה שהכרתי את מרגלית, אמא שלה נפטרה, והיא נושאת בעול פה לבד של
קבוצות שמגיעות, רוצות לראות את בית הכנסת, מצד אחד שומרת על אמא שלה, מצד שני את האדמות ואת הגינה, והכל על אישה מאוד מאוד טרודה, שהיא הפכה להיות כמו איזה מיצג שאנשים כאילו מצביעים עליה, הנה מרגלית דינתי, מרגלית דינתי, והיא כבר הייתה יפה מכל הסיפור הזה, מאז שהיא ילדה היא הייתה בתוך כל הסיטואציה הזאת. אחריות גדולה מאוד לסחוב על הכתפיים. כן, גם אחריות, וגם מצד אחד, מצד אחד כולם מכירים אותה, מצד שני נורא בודדה, ואימא שלה, ואדמות, ומורשת, וסיפור כזה, ושכנים. הכל היה נורא נורא עוצמתי, וגם מבנה האישיות של מרגלית היה מאוד מאוד רגיש לכל הסיטואציה הזאת. והייתי אז שחקן תיאטרון, שהתחלתי ללמוד באיזה חבורה של, כחוק כזה. וביחד עם עוד כמה שחקנים פשוט הצעתי להם לעשות מופע תיאטרון על המשפחה של מרגלית, והיא סיפרה לנו את הסיפור שלה, ואלינו הצגה בחצר בית הכנסת שממש שלה, היא סיפרה לנו את הרגעים הטראומטיים, איך שהגירשו אותם והמשפחה שלה לא רצתה לעזור ועל אבא שלה. אז אתה נחרח גורלך באישה המקסימה הזאת, אני דיברתי איתה, היא בהירה כמו מים צלולים, בגיל 90 כמעט. לא, עכשיו היא ב-90. כשאני התחלתי פה לפני 20 וכמה שנים, היא הייתה ב-67. והשחקנים באיזשהו שלב, כאילו, הצעתי לה מרגלית, בואי, תיכנסי את, תהי ממש שחקנית בהצגה של עצמך. אני מקצר לך את כל הסיפור, אבל בגדול עבדתי איתה איזה שנתיים על מופע תיאטרון, שביחד איתי אנחנו מעלים את סיפור חייה בתוך הבית שלה. כשהיא שחקנית שמגלמת את עצמה ויוצאת ונכנסת לדמויות, ואני ככה מביים אותה תוך כדי שהיא מקלפת פולים, היא נכנסת לדמויות וקצת מוזיקה וטיפוף ותנועה וגיטרה ושירה וניסנדלה והיא מקלפת, וקיצור הייתה אינטראקציה מאוד מעניינת שהתמשכה במשך הרבה מאוד שנים. הופענו את ההצגה הזאת לקבוצות, ולאט לאט הבנתי שיש פה איזה סיפור שצריך להפוך להיות, שהפך להיות מופע של שני אנשים, אתה והיא. נכון, מופע של שני אנשים, והיו פה כל מיני חללים ליד הבית שלה, הופענו את המופע בבית שלה, של מחסנים שבהם היא אגרה היסטוריה של כל הקהילה היהודית, של פרוחות עתיקות, של מעילים של ספרי תורה, של יומנים של בית הספר העתיק, ותוך כדי סקרנות נברתי בכל מיני דברים, והבנתי שיש פה סיפור שחייבים לשמר אותו ולהציג אותו לאנשים שמגיעים. אתה עושה שליחות של מורשת, למעשה מספר דרך החפצים ודרך האישיות העוצמתית הבלתי רגילה הזאת את סיפור עם ישראל במקום. בדיוק, אז עם הרבה שנים לקח עד שגייסנו גם את הרשויות, את מדינת ישראל, את משרד מורשת וירושלים, את המועצה לשימור אתרים, והושקעו פה תקציבים, והמקום הפך להיות היום מונגש. המופע שאנחנו היינו עושים כבר פחות, אנחנו כבר כמעט לא מופיעים אותו, מרגלית כבר נורא מבוגרת, ב-90 עוד בחודש, ויש פה תצוגה מוזיאלית מרגשת ומיצגים אורקוליים נפלאים שעושים עבודה נפלאה, ובסוף הביקור מרגלית פוגשת את האנשים, היא פנויה ומברכת אותה ולפעמים ילמד אותה באיזה פתגם בערבית, ואנחנו מקבלים את האנשים בבית הכנסת או במערה של רבי שמעון ומטיילים איתם בכפר עם גיטרה וסיפורים גם על בני העדה הדרוזית ועל הרב תרבותיות שיש כאן ועל סמטת הדתות שחיים בה גם נוצרים וגם דרוזים וגם מוסלמים וגם יהודיה. והסיפור המרגש הזה של מרגלית קם לתחייה, ולפני שנתיים הוא קיבל תפנית מאוד משמעותית בעלילה. קודם כל, לפני ממש 4 שנים מרגלית עשיה משואה בהר הרצל בירושלים. כן, אני זוכרת את זה. מקסים. הסיפור שלה הפך להיות ממש נכס צאן ברזל במורשת הישראלית. כולם יודעים מי זה, מי זאת מרגלית זינתי, שומרת הגחלת היהודית, ולכולם כל השנים, כל המבקרים תמיד שואלים מה יהיה אחר כך, מה יהיה אחר כך. ולפני שנתיים קרה דבר מאוד מרגש, הגיע לכאן אחיין של מרגלית, אבי זינתי מנעריה, ובעצם נכנס לשאת בעול של המשפחה. בעול של שמירה על בית הכנסת, בעול של שמירה על מרכז המבקרים והירוח פה, והדרכות, והאדמות החקלאיות של הזיתים והפלחה, וגם באופן רשמי, אבי הצטרף למעגל של השומרי הגחלת, מבחינת האפוטרופסות על המקומות הקדושים, גם משרד הדתות, בתי הדין הרבניים, ביחד עם מרגלית,
ההמשכיות הזאת של משפחת זינתי כנצר של הכהנים, שבי המסורת, יהודים שלא גלו מארץ ישראל, שהוא ממשיך מעבר לסיפורה של מרגלית, שהיא מעולם לא נישאה, לא התחתנה ואין לה ילדים, אבל האחיין של מרגלית, החזרה הזאת שלו לכאן, הוא לא ממש לן כאן, אבל הוא מגיע כאן כל יום מנהריה כבר שנתיים, זה נושא בעול, וזה מאוד מאוד מרגש, ההמשכיות הזאת, של שומרי הגחלת מתקין. אין ספק. רציתי לשאול אותך כמה שאלות שהן מאחורי הקלעים. קודם כל, אתה לא גר בפקין. כמה אתה נמצא בפקין? כל בוקר אתה בפקין? תלוי, זה תקופות. לפעמים אני ממש, היו תקופות שהייתי נמצא כאן כמעט כל יום, וזה תלוי בעיקר בקבוצות של מבקרים, וכמה עזרה צריך לנו פה צוות של מדריכים. אני היום לא מדריך את כל הקבוצות. אוקיי, מי עוד מדריך? זאת בדיוק הייתה השאלה הבאה שלי. מי לוקח את האנשים לסיורים? יש לו צוות של חמישה אנשים, חמישה מדריכים, יש בו הרבה מאוד מבקרים שמגיעים. זהו, מה נהפך הביקור? אנחנו שלוחה של המועצה הציונית מבית ההסתדרות הציונית העולמית, וכגוף שמתעסק בהנחלת המורשת הציונית, אז מגיעים לכאן דרכו גם הרבה מאוד קבוצות של בני נוער, ותלמידים, מבוגרים, חיילים. אז הסיורים פה הם לפעמים הם קבוצות גדולות, תיאורי סליחות, בר מצוות, אז יש פה צוות של מדריכים שגרים פה באזור בסביבת פקין, שמגיעים עם הגיטרה ועם האורפנים, ומספרים את סיפורה של הקהילה ושל מרגלית, ומפגישים את כל המבקרים עם הסיפור הנפלא הזה. המועצה הציונית, שבתוך ההסתדרות הציונית העולמית, אני מבינה שלאחר שפקין הוקרה כאתר מורשת, הוא מקבל כסף, הוא מקבל מהמועצה הציונית כסף, משכורות בשביל חמישה מדריכים, תחזוקה. יש פה אתר שהוא שורד מבחינה כלכלית, אבל מקבל איזושהי תמיכה מסוימת, אבל באמת מי שמצליח להזרים פה את החיות, זה המבקרים שמגיעים, שהם בעצם משלמים כסף, וככה גם אנחנו מצליחים להחזיק את המקום. זאת אומרת, כל מבקר, כמו בכל אתר בארץ, זה משלם סכום מסוים, וזה בעצם הבסיס שלכם, השוטף. בדיוק. הבנתי. תספר לי, גם סיפור של מאחורי הקלעים, איך עניינת את אברהם שמעבר לזה שבו נקשר במקום, הוא היה מוכן לרתום את עצמו כסוג של מפעל חיים, להמשיך את הדרך של מרגלית זינתי. מה סיפרת לו? מה הוא הבין? איפה הנקודה שבה הוא נאחז? בגדול מה שקרה ליהודי פקין זה תהליך של במובן מסוים התנתקות כקהילה. הקהילה היהודית עזבה את הכפר במאורעות של המרד הגדול, מרד הערבי, ב-1938, ומשפחת זינתי חוזרת לכאן. אבל יהודי פקין לא חזרו, כאן רק המשפחה של מרגלית זינתי, והם חיו כאן כפלאחים בתוך כפר, תוך כפר של סמטאות עתיקות, של בתים, בתי אבן עתיקים, וחיים שהם חיים בסגנון אחר. ובני המשפחה, גם האבי ביניהם, הם לא חיים את הפלאחיות במובן הפשוט של המילה. הם קצת התנתקו מבחינה מנטלית מהחיים הערביים במובן הפלאחי של המילה. כאילו, את יודעת, מרגלית עדיין פה מטאטה עם מטאטה קש והולכת ליצור עם הגל ומוסקת את הזיתים, ובני המשפחה כבר חיים באיזושהי חיים של קדמה. גם בני העדה הדרוזית פה כבר רובם לא חיים פה בגרעין הכפר העתיק. גם בתוך העדה הדרוזית, בתוך תושבי הכפר עצמם, יש חלים תמורות. וגם אצל היהודים. ובשביל אבי זינתי לחזור לאותה מורשת, אבל ממקום אחר, ממקום שמבין שיש פה איזשהו סיפור גדול של המשפחה, ממקום שיש פה שליחות של עם ישראל, להמשיך לשמור על הגחלת היהודית. ואחרי שהסיפור קיבל עדנה בשנים האחרונות, אז יש פה איזשהו ערך שמאוד קל להתחבר אליו. ואבי נקרא לדגל במובן הזה. אז הוא כמובן נכבש בדודה שלו ובסיפור. סיפור שהוא גדל עליו, בתור ילד קטן כבר הוא מגיע לפה, גם כל השנים הוא הגיע לכאן קבוע לפסוק את הזיתים, הוא עדיין מחובר בסיפור הזה כל השנים, זה לא שהוא פרומה. האדמות הם הרכוש הפרטי של המשפחה? כן, חלקם. אוקיי, הבנתי. חלקם של המשפחה, כן. אמור לי,
אם מדברים אפרופו שרוצים לשמר את הדברים של פעם, אני בסקירת האתרים המעניינים והמיוחדים מדברת על הרבה על מערת הרשב"י, והיא נחסמה בגלל מפולת, ומרגלית מסרבת בתוקף לפרוץ את המערה. יש קשורים בה המון סיפורים, והיא עומדת בתוקף. איזה סיבה שהיא מסרבת לפתוח את המערה? בעצם היום הולכים 3 מטר פנימה ולא מעבר, נכון? נכון, והייתה איזו פנייה של יהודים למרגלית ואפוטרופסית על המקומות הקדושים לנסות לפתוח את מערת רבי שמעון בר יוחאי. ואצלה זה קשור עם אמונה דתית וקשור למקום הקדוש. יש פה כל מיני סיפורי עם שמסתובבים בו כבר למעלה מ-150 שנה. כתובים פה סיפורים על פתיחת מערה כזו שיצרה פה עם הבול ו... זה קטע של עין הרע. וזה הבן שלה נפטר כי היא לקחה מהענף, מהעץ שלה, קיצור כל מיני סיפורים כאלה. הבנתי, משהו מפחיד, סיפורי עין הרע בעצם. כן, בדיוק, אבל זה בנשמת הפה של התרבות הזו, לא רק של הקהילה היהודית, של כל הקהילה פקיעין. והעניין ככה ששומרים על דברים. זה במנטליות של הכפריות שמייחסים תופעות טבע לעצמנו ולוקחים אשמה עלינו הרבה פעמים. אפשר לנפח את זה ככה, יש אנשים שפשוט מאמינים בזה ברמה נורא פשוטה ואומרים כן זה היה ככה, זה קרה, וזאת אם יהיה פתח אז יקרה אסון גדול. הבנתי. אנשים שמאמינים בדברים האלה, גם גליתי בתוך זה. לא, אנחנו נכבד אותה לגמרי, זה לא קשור אם זה נראה לנו, לא נראה לנו, אנחנו מעמידים אחרת. כן, אנחנו לא מתערבים באמונה, אני בטח לא. אני מבית שמאוד מאמין, ואני לא מתערבת באמונה של אף אחד, כי בעצם המערה הזאת היא משהו כמו 10 מטר לפחות פנימה. כי רבי שמעון בר יוחאי והבן שלו רבי אלעזר, התחברו שם 13 שנה מפני הקיסר אדריאנוס. שהכריז, אני מספרת את הסיפור, הוא הכריז על רבי שמעון בר יוחאי שדינו למיטה, למיטה הכוונה בטף. ואז הם התחברו והצילו את נפשותיהם, והמערה הייתה הרבה יותר עמוקה משהיא נראית עכשיו. אבל אנחנו כמובן נותנים למרגלית לנהל את כל העניינים, העניינים המעשיים והאמוניים, ולקבל עזרה מהאחיין שלה, ובזכותה המקום חי ונושם. כמה אנשים מבקרים בחודש במקום? זה משתנה, קשה לי להגיד ככה. איזה סדר גודל? 1,000, 10,000, 500? עכשיו אנחנו בתקופה של קורונה, אז בימים של סיורי סליחות שהגיעו מאוד כל יום, ויש פה לפעמים תקופות שאנחנו אחרי שנה שלמה של... שלא הגיעו לפה מבקרים בתקופת הסגרים וזה, מאפריל ואחרי דור יום העצמאות התחילו חזרה לשגרה מבחינת תיירותית. אם אתה אומר לי שיש ימים שמגיעים מאוד כל יום, זה יפה מאוד, משמח אותי מאוד. אז באמת תודה רבה לך אוריאל על הרעיון המרתק, ואינשאללה לגמרי. אני יש לי מנויים ואני יש לי תפוצה ואני כל דבר שיושב לי, יושב לי קוראים לזה ביידיש בקישקס, כאילו בלב נשמתי אני מוציאה החוצה, ואני מאחלת שאינשאללה ירבו המבקרים במקום, וימרי הכבוד שרוחשים למקום הזה מעלה מעלה. וכל טוב ורק טוב, ושנה טובה לעם ישראל, על כולם. תודה, תודה, ולהתראות, ביי ביי. אז למה לבקר בפקיעין? לראות שם את בית הכנסת העתיק ששרד את כל השנים מאז חורבן בית שני. זהו בית כנסת קדום שהוקם במקום לפי המסורת בזמן בית מדרשו של רבי יהושע בן חנניה. זה התמחה בנגינה ועבד בבית המקדש השני כלוי משורר, והיה ידוע כגדול המתווכחים היהודיים עם פילוסופים בדורו, וכן כבקי גדול בחוכמות העולם. בשנים 1926 ו-1930 התגלו בבית הכנסת 2 לוחות אבן עתיקים אשר גולפו סמוך לימי בית שני, והם חלק משרידי בית הכנסת. באחד תבליט מנורת המקדש, שופר, מחתה ולולב. בשני
שער מפואר, לצידו שני עמודים ומעליהם קונחייה, כנראה דמות ארון הקודש. שני הלוחות הללו משולבים בתוך קיר בית הכנסת של היום. נמצא גם שריד של ספר תורה שהוברח כנראה על ידי פליטים מירושלים לאחר חורבן בית שני. ביקורו של יצחק בן צבי, הנשיא השני של מדינת ישראל, הניב עדנה למקום, ובפיקוחו שופץ בית הכנסת על ידי האדריכל בן אורי. הדבר מופיע בספרו שער ישוב. כיום מתוחזק בית הכנסת ופתוח לביקורים ותפילות על ידי מרגלית זינתי. יש גם עץ תות עתיק בחצר בית הכנסת, זה עץ שהובא מלבנון ומניב פרי משובח בתחילת הקיץ. וגם יש כיכר מרכזית בפקיעין שבה נובע מעיין, אין על בלד. זהו המעיין העיקרי בפקיעין הברוכה במעיינות. בעבר סיפק מעיין זה את הצריכה המקומית של מי השתייה, אך כיום משמשו בעיקר להשקיה. ובמרכז הכפר, שנקרא כיכר המעיין, וממנו אפשר להגיע לכל האתרים. הוא נובע מים כל השנה. ויש גם בית קברות עתיק, ששופץ בשנת 1872, לא ידוע על ידי מי. לפי המסורת נתמנו בו גדולי ישראל רבניה ומנהיגיה מתקופת המשנה, במאה הראשונה הספירה עד לתחילת המאה השלישית. התקופה בנוצרה מרבית התורה שבעל פה, מחורבן הבית השני שנת 70 עד לכיבוש המוסלמי בשנת 640 לספירה. באמצע בית הקברות העתיק עובר כביש המחלק אותו למעשה לשני חלקים. לפי עדות תושב פקיעין, גבריאל נקיבלי, בהיותו בן 13 ביומנו משנת תפשין תפרש צדי ה, 1931. וכך כותב הנער, יש קבר אחד ושמו קבר על דבח. ואם איזה אדם חלה חולי מסוכן והוליכו אותו אל מקום הקבר והמידוהו על הקבר והחולה מתרפא. 7 דונם ללא מצבות. אחד הקברים שידוע בוודאות כי הוא נמצא בשטח בית העלמין הוא קברו של רבי יוסף סופר, אשכנזי שהיה מומחה ידוע בכתיבת ספרי תורות, תפילין ומזוזות. כשהגיע הרב יוסף למקום הוא ביצע תיקון של ספרי התורה, ומעידים בני המקום על ספרים אלה כי לא ניכר בהם פגם מעולם. וכך כותב רבי יוסף סופר באיגרת משנת 1762. והפקידים שבצפת היו יושבים לעולם ועד במקום אחד בישראל, בפקיעין, עם כל החכמים והגבירים. וזה המקום טוב מאוד. שם יש מערה נפלאה שהיה יושב שם רבי שמעון בר יוחאי, י"ג שנה, ובנו רבי אלעזר כשברחו מפני הקיסר. ואצל המערה יש מעיין אחד של מים חיים, וגם אילן של חרוב. ובזה המקום יש קברים רבים של צדיקים, וגם קבר של צדיק אחד, ושמו רבי יוסי מפקיעין. והקבר שלו הוא פלא גדול, והייתי גם כן במערה של רשב"י ז"ל, והיא נפלאת בעיניי מאוד. ואי אפשר בלי לציין את מערת הרשב"י, האתר המרתק ביותר בפקיעין. הרשב"י הוא רבי שמעון בר יוחאי שהסתתר בה עם בנו רבי אלעזר 13 שנה מפני הרומאים, לאחר שכשל מרד בר כוכבא. שם על פי המסורת התגלו לו סודות חוכמת הקבלה. ליד המערה ניצב עץ החרוב העתיק ממנו אכלו. מדרגות אבן מוליכות סמוך לעץ החרוב הענק לפתח צר של מערה צרה. רחבה קטנה נבנתה לפניה והיא מאפשרת למטייל להתחבר אל המערה. זהו מקום מסתורו של רבי שמעון בר יוחאי שחי במאה השנייה לספירה. הוא היה אחד התנאים חכמי המשנה, התלמיד המבריק ביותר של רבי עקיבא בבני ברק, זאת הנזכרת בהגדה של פסח. וכך נאמר, הרשב"י
נמנה עם החכמים שהקימו את המרכז הרוחני באושה. ועל פי התלמוד הבבלי, הוא היה מתנגד חריף לשלטון הרומי בארץ. והאגדה מספרת כי הכביש בא וטבע את חוטיו, קוריו, על פתח מערתו של הרשב"י, המערה הזאת, וכך עזר בהסתתרותו של רבי שמעון בר יוחאי ובנו רבי אלעזר במערה. בתלמוד הבבלי מסופר כי רדיפות הרומאים אחרי הרשב"י ובנו רבי אלעזר החלו בעקבות מפגש שהתקיים בין רבי שמעון לרבי יהודה ורבי יוסף בבית המדרש. לאחר שסיימו לדבר בדברי קודש, שוחחו בענייני דיומה, ורבי יהודה החל משבח את הרומאים על אשר הם עושים ובונים בארץ. מנגד, טען רבי שמעון, כל מה שתקנו לא תקנו אלא לצורך עצמם. תקנו שווקים להושיב בהן זונות, מרחצאות לעדן בהן עצמן, גשרים ליטול מהן מכס. מסכת שבת, למד ג' עין ב'. דבר השיח הזה הגיע לאוזני הרומאים, ורבי שמעון נידון למיטה, והסתתר במקומות שונים בגליל, ואליו הצטרף בנו רבי אלעזר. תחילה בבית מדרשו של רבי יהושע בן חנניה, ואחר כך במערה המוסתרת, עליה אנחנו מדברים, אף כיום על יד עץ חרוב גדול המאתר את פתחה. הם שעו שם 13 שנה, עד שמת הקיסר אדריאנוס וגזירת השמד בוטלה. שם במערה, ציטוט, נעשה להם נס ונברא עבורם עץ חרוב ומעיין. מדרש מעניין אומר שפעם בשבוע נפחו להם החרובים לתמרים. זה קרה בשבת. במשך כל אותן שנים היו שניהם מנותקים מהוויות העולם. כל היום למדו תורה כשהם יושבים מחוסים בחול עד צווארם, ציטוט, כדי שבגדיהם לא יתבלו. בלבושם היו משתמשים אך ורק בזמן התפילה. הוא מסופר בספרות חז"ל כרשב"י. כבקי בניסים ובתורת הנסתר, היה עולה לרקיע ולומד שם סודות ורזים. על פי המסורת במערה כתב את ספר הזוהר. על פי מסורת אחרת, הוא יצא מן המערה, בחר 9 מתלמידיו, התיישבו ליד מירון ואז כתבו הם במשותף את ספר הזוהר. הם נקראים אידרא רבא, שזה בעברית פשוטה האסיפה הגדולה. מסורות רבות נקשרו במקום. ב-1764 ו-1765 ערך רבי שמחה בן רבי יהושע מזלזיץ מסע בארץ וכך כתב בפקיעין, יש יהודים נון בעלי בתים, עובדי שדות וחרמים, ופקיעין מלאה כל טוב, ארץ לא תחסר בה. עיינות מים יוצאים בבקעה ובהר, ושם אילן החרובין של רשב"י, והוא זקן ולא נושא פירות, והנוכרים נוהגים בו קדושה, ואם נפל ענף, אין לוקחים אותו לשם תשמיש. וסיפר לי רבי ראובן מסטנוב, שכל כך הוא גדול, שעל צמרת האילן, שהיא ראש האילן, ישב עם כמה אנשים ולמדו זוהר בחברה. וגיבורת כל המקום הזה אי אפשר בלעדיה, זאת מרגלית זינתי. משפחת זינתי הייתה המשפחה היהודית היחידה ששמרה כל העת ללא לאות ובהתמדה על המקום במשך השנים. זאת היא שמחזיקה מפתחות לכל מקום ומספרת את סיפוריו. לראות אישה בת 90 צלולה כמים טהורים, מתמצאת, שומעת, אכפתית ומגיבה. מרתק ממש, זיכרונה מופלא. היא שומרת הגחלת. ועד לפני כשנתיים דאגו כולם שהיישוב היהודי של 2000 שנה עומד להימחק, רחמנא ליצלן, מפאת גילה. והנה הפתעה. אחיינה אברהם זינתי לקח על עצמו את האפוטרופסות, והנה השרשרת נמשכת. ומזה כשנתיים הוא פועל במקום, ובנוסף למרכז מבקרים,
מ-2009 שעוסק בשמירה על מרגלית, על התורה ועל המקומות הקדושים. מי אחראי לכך? במשך הזמן הנשיא יצחק בן צבי שנשמתו נכרחה במקום, ובהמשך גורמים ציוניים עולמיים. הפעילויות במקום. דבר ראשון, מיצג מוזיאוני. חפצים מתחום החקלאות, מטבח ותשמישי קדושה, הכרוכים במשפחת זינתי. ב' סרט בפקיעין מוצג בתוך החלל העתיק של בית זינתי. חוויית הקהילה היהודית מרשב"י ועד זינתי, תוך התמקדות במרגלית שאומרת הגחלת, עובדת האדמה. על ידי שחקן. בסוף הפעילות, מפגש עם מרגלית. ולבסוף, מופע התיאטרון פיסות של פקיעין, המובא בפניכם, עם מרגלית והשחקן אוריאל רוזנבאום. בו תצפו ברסיסים מחייה המורכבים והמרתקים של מרגלית, הלפיד של פקיעין. ולהזכירכם, להנצחת פעולו של הנשיא יצחק בן צבי, מופיע דיוקנו, ודיוקן בית הכנסת על השטר הישן של 100 שקל. מרגלית זינתי מפקיעין, נולדתי פה, מאז חורבן הבית אנחנו פה. בהתחלה היו רק יהודים, לפני 500 שנה פה רק יהודים. כמו ערבים מכל העדות, וגרו ביחד, הרוב היה יהודים. אולי גרב, כמעט בחורים, גרב מספר את סיפורים? רבי שמעון בר יוחאי, אני אוריאל רוזנבאום, ואני בן 36, גר בכפר פינס, אבא לחמישה ילדים, שחקן, במאי. של מי הנער הזאת? של זאב. זה זאב, באו הטורקים, לקחו אותו לצבא שלהם, ואנחנו שילמנו להם שוחד, ובכל זאת הם לקחו אותו. זה זאב, מת שם. נקבר? לא נקבר? עד היום לא יודעים איפה הוא. אמרו, זרקו אותו באיזה בור של סיד בבאר שבע. זה, בוא נעליים שלך מוכנות! טיילתי פה פעם אחת. דפקתי על הדלת של הבית של מרגלית, שמעתי שיש פה שתי נשים יהודיות. ואז מרגלית פתחה את הדלת וביקשה שנעזור לה, כי אמא שלה מאוד חולה, היא הייתה שכובה, אישה מאוד מאוד מבוגרת, היא הייתה כבר בת מעל 100, והיא הייתה צריכה אחות שמהר מהר תיתן לה זריקה. ואיכשהו מיד התגייסתי לעזור למרגלית, וכבר יום למחרת מצאתי את עצמי שוב פה בפקיעין. כתבתי לו נעלמת, אז הוא כתב שיחה, עומס מטורף. ואחר כך באתי לפה עם תלמידים ועזרנו לה בחקלאות. ובאנו ללמוד פה, ונוצרה איזה כימיה ביני לבין מרגלית. איזה אחד מהמשפחה? איך? זה משהו רחב, גדול. כמו המשפחה. אומרים, אחם, אמא ואבא, מתנת אלוהים. וכשבאתי לפה ופגשתי את מרגלית, זו הייתה נראית לי דמות שפשוט קפאה כאילו 2000 שנה. כאילו עם המשפחה של אותם תנאים שאנחנו מחפשים בגמרא ובתלמוד, פתאום חיה כאן עם אמא שלה, עובדת אדמה, שומרת על בית הכנסת, מאוד אסוציאטיבית.
שאל, חשבת... המולדת שלנו לא לעזוב את המקום, בכלל לחיות כמו שאתם, ושכל אחד חי בתל אביב, בחיפה, בירושלים, חיים יותר טובים, יותר שקטים, ולהיות מלונרת, אבל לא לעזוב את המקום הזה. זה המקום, ירושלים השנייה שלנו בארץ. ירושלים עיר הקודש, היא קדושה לעם ישראל, וזה הקהילה השנייה גם קדושה, היא פה מקום הצדיקים. אני מקווה שאני עוד לבד שיבואו עוד יהודים לפה. קודש, וסמל מנורת שבת הקנה, אתרוג, לולב, שופר ונחתם. די הבנים האלה לא מקום שלהם הקבוע. הם היו בשכיבה אחת מן השנייה שעומדת למנורה. מדוע הם היו בשכיבה לא בעמידה, רמז לחורבן הבית. זו פה שיפוץ האחרון על ידי יצחק בן צבי, יכונה לברכה, שהיא מדינת ישראל, לפני שהיה נשיא הראש הלאומי, מילות הצוענים בחדש, המדינה קמה, שהמדינה תהיה לעולם. וכל אחד והתפקיד שלו בהצגה. אם אני כותב 6,000 דולר... תדמו לך חפולים באמצע הצגה. אולי אנחנו מביקים. זה 20,000 שקל. כבר 10 סקים של חפולים גמרת לקלף בהצגות האלה. מה את עושה איתם? מה זה קשה לי? מה זורעת ושום פעם קוצרת ושום פעם זורעת? כותפת. בגדול אנחנו שני שחקנים שמופיעים ביחד בהצגה. בית זה לא חלל וזה לא אבנים וזה לא... זה אפילו לא מקום. בית זה יותר... משפחתיות. לשמור על המסורת ולגור בבית. ולעשות כבוד לאנשים, לא לעשות רע לבן אדם, לעשות מצוות. אנחנו חלוצים, נבנה את הקיעים, נבנה את הקיעים. בסוף כולם היו מוחאים למחיאות כפיים. אסעד היה יושב בכניסה לכפר, מכין קפה לאנשים, ותוך כדי קפה מספר סיפורים על משפחת זינאתי. לחיות, רק בפקיעין. בואו נעניתי פה אחים ופה עמות. זה העיניי אל ההרים, מעין יבוא אזרחים. לכם העם אדוני עושה שמיים בארץ. איני לא ינו ולא ישן, שום לכם, שומר בישראל. אדוני שום לכם, אדוני אצלכם, על ידי מנכם. מה שמש להקחם וריח בלילה. אדוני שמרכם בכל רע. מור את נפשכם, מוצאתכם מעתה ועד עולם. שברך אבתינו אמרה, נפסל שיעקב, דוד ושלמה, ברך את גלעד של יד יבוא ושלום הביתה, למרות שהישר, כמו כל החיילים עומדים למשמר, הם שהם נמצאים, כל החיילים השביעים, כל החיילים השביעים. אז לסיכום ניתן לומר שאפשר להבין שהמקום מאוד חשוב, מעניין ומעורר השראה. אתם מוזמנים לבקר בו, וכל המרבה הרי זה משובח. וכאן לביאה מאי מאולפן מרחב היזמות חיפה, ובעוד חודש פודקאסט מסעיר חדש.